זה. רסיסים שלך לא יופו לזה. וואו, חזק. נגמר. זה פתחתי את הכפתור. לא נפתח הדלת. מספר הכלב בבעלה. מי בטח זה כלב? בוא. זה עם הזכוכיות. זה מסוכיות. רגע, שנייה אחי, דקה. לא. נסה לפתוח את הדלת. איפה לירן? לא נפתח. לא, אולי מבפנים. יאללה. רק שלא יברח, רגע. זה? כן. לא משנה, מה, מסכן. למה? אבל יש לו בעלים. בעלים, אבל... ברור, כדי ששירו את הכלב בשלום. באמת כן, באמת חרם ששירו את הכלב ככה, כן. באמת חרם. תביא לי יפה. להקשיב אותו ככה בשבש, את הכלב? תן לו לשתות. תביא לו מים. קח אותו למים, אחי, וזה.